אפשר להפשיר. שחררתי. ההצלחה של אריק, לסיום, היכולת להתמודד בהצלחה עם שינויים, ובעיקר בת זוגו של יחיה. אז תבחרו בוקר טוב, אז שמי אריקה, שאני כאן היום מספר לכם מה אני עושה ביום-יום שלי, ובעצם איך כל זה התחיל. זאת המשפחה המופלאה שלי, זה בת זוגי ואני, כל אחד מאיתנו בא עם ילד מוכן מהצדדים, וביחד הרחבנו את המשפחה והוספנו עוד שניים, שבעצם זאת המשפחה המופלאה שלנו. בעצם כולנו מתמודדים עם אתגרים לא פשוטים. במקרה שלנו האתגר רפואי אילץ אותנו לעשות חשיבה קצת יותר נכונה לגבי ניהול העתיד שלנו, ובעצם החלטתי שאני רוצה גם לעזור למשפחות נוספות להתמודד ולקחת את המושכות לידיים. אני רוצה לחזור לאותה שאלה, שאלתי כמה לדעתכם הישראלים, אחוז מהישראלים לא חוסך אפילו שקל אחד בחודש. מישהו... 66. היה לפני שבוע כתבה במשקע... לא. 66. אבל זה אני לא יודעת, בכיוון 39% מהציבור לא חוסך אפילו שקל. האם זו גזירת גורל? האם זה משהו שאנחנו חייבים... לאורך השנים אני פגשתי הרבה מאוד לקוחות כמנהל סניף מכל הסוגים, וכשאני שאלת מה קורה עם חיסכון, מה קורה עם העתיד, התשובות שהייתי מקבל זה, בקושי סוגרים את החודש, איך זה, אבל ההוצאה תגיע בסופו של דבר, האירוע יגיע. עזרה ילדים, גם הם לא עזרו לנו, גם הם הסתדרו הילדים, אבל כשתגיע חתונה, לא נעזור, שאלה אם לקח הלוואה או נשבור מפנסיה. שיהיה לנו מחסור, במיינדסט הזה אף אחד לא יתחיל. בר מצווה יש עוד מלא זמן. מלא זמן זה מצוין, אפשר לחסוך הרבה פחות כדי להגיע לסכום שאנחנו רוצים לתכנן. מה ברוב המקרים קורה עם הישראלים? מה התשובה השכיחה? מעולה, יהיה בסדר, הכל בסדר, בסוף נסתדר, אז השאלה אם יהיה בסדר או לא. כולנו נתקלנו בתחושה הזאת שבתחילת החודש נכנסת המשכורת ופתאום כל הכסף בורח ואנחנו לא יודעים מה קורה, מה יקרה, איך לגמור את החודש. יש לנו בליל של הוצאות שמגיעות מכל מיני כיוונים, הוצאות קבועות, הוצאות משתנות, חד פעמיות וכו'. אני רוצה לספר לכם על שתי משפחות שגרות בשכנות בבניין, משפחת כהן, משפחת לוי. משפחת כהן היא חיה את הרגע, משפחה שמגיעה הוצאה משלמת. וואלה, יש מבצע עכשיו בחבר על הלוואה לרכב, בוא נחליף. כולם נוסעים היום לתאילנד בקיץ, נגייס הכרטיס. קיצר, לא גומרים את החודש בסופו של דבר. לעומת משפחת לוי שעובד מסודר, 50% הוצאות קבועות, 20% חיסכון לפי היעדים, ומה שנשאר, רק מה שנשאר, אלה הוצאות המשתנות. איך מתחילות את החודש המשפחות הללו? משפחת לוי עומדת ביעד שלה, כולם שניהם מרוויחות 15,000 שקל, אבל משפחת כהן כבר מתחילה לצבור פערים ולהשתמש בחריגה. מה קורה עם החיסכון לפי יעדים? מה שאמרתי, כמו שאמרתי, לגבי הבר מצווה תגיע. אפשר לדעת שהילד עוד 5 שנים יש בר מצווה, כמה אנחנו צריכים כסף? אפשר לשים כסף בצד, 400 שקל, אם הריבית דריבית, תסתדר לנו משכורת. רכב מחליפים אחרי 5 שנים, בואו נשים פה את הכסף. לא ניקח הלוואה, אלא נאסוף אותו, והכי חשוב לשים שליש מזה לחיסכון. 50% הוצאות קבועות, עד 50% הוצאות קבועות מההכנסה חייבת להיות ברמה הזאת, אבל לא להשאיר את זה ככה. חייבים כל הזמן לעקור, יש לנו את שי, לבדוק אם אפשר למחזר משכנתה, יש לנו פה אנשים לביטוחים, לראות אם אפשר להוזיל. מיסים, חשמל, אתם יודעים שאם אתם עושים את הכביסות בלילה יש תעריף אחר, אפשר לשים גג סולארי. אוכל, 33% מהאוכל בעולם נזרק לפח, חייבים לנהל את ההוצאה הזאת. מה שנשאר, 30% הוצאות משתנות, כאילו רואים, אבל אם אנחנו לא עומדים בתקציב שלנו, אפשר לעצור, לא חייבים לקנות את הבגל, לא חייבים לקנות עכשיו את המטבח החדש, אפשר לעצור. מה קורה עם המשפחות שלנו אחרי 3 שנים? מה שקרה, משפחת לוי מתחילה לצבור נכסים, מתחילה להגדיל את הסירה שלה, ויכולה גם למנף את זה לנכס פיננסי נוסף, לעומתה, משפחת כהן שחיה את הרגע, זה ההבדל בין דחייה לבין לחיות את הרגע, מתחילה לצבור הלוואות, מכניסה עוד הוצאה קבועה לתוך ההוצאות הקבועות שלה, בהלוואות, הרמת החיים שלה יורדת, בדירוג האשראי שלה יורד, ומתחילה לצבור בו. פה נכנס לתמונה הליווי הכלכלי. זה התהליך בעצם שאני מבצע עם הלקוחות, מפגש של היכרות ואבחון, ואני כמנהל סניף שפגשתי הרבה מאוד לקוחות, מאות לקוחות, מכל הסוגים, מכל הגוונים, מכל האוכלוסייה, יודע לזהות בקלות על ידי בדיקה של התדפיסים, עם כסף נוזל,
יכול לדעת מבחינת הנכסים הפיננסיים, אם אפשר למנף ולשנות את תמהיל האשראי להרבה יותר זול. מה שאני עושה בפגישה לגבי התקציב, מאוד חשוב שבתקציב המשפחתי, הערכים של אותו בני זוג נכנסים לתמונה. ככה אתה רותם את האנשים. במידה והבן זוג חשוב לו הפיתוח האישי, חשוב להכניס כסף ללימודים. עם האישה חשוב לדאגה לילדים, חשוב להתחיל לבנות את העתיד. ברגע שהערכים האלה נכנסים לתוך התקציב, יש שקט בבית, יש הרמוניה של התמות, ואני הרבה פעמים מוצא את עצמי זוגות שמתקיימים וחוזרים, במידה וזה לא קורה, יש לצערי הרבה מקרים של גירושים. אני יושב ובונה להם תיק כלכלי, יחד עם היעדים בחלומות שלהם, לפעמים גם זה נכס מניב, ומכניס שם תרחישים שונים. המשפחה מתרחבת, ילד נוסף יבוא, אולי רוצים להחליף בית, אולי אדם מחליף עבודה, ואז אני מציג להם את ההמלצות שלי, ואנחנו יוצאים לדרך לבקרות של חודש ואחרי חודש. דוגמה למשפחה שהגיעה, שזה בעצם למה אני נמצא במקצוע, למה אני הולך לעסק הזה, מתחילים במינוס של 1,800, מתחילים לצבור חובות, לא בפוקוס על מה התוכניות שלהם לעתיד. יהיה בסדר, כפי שאמרנו, יושב ובדקתי את הנכסים שלהם, ראיתי שאפשר לייצר החלפות אשראי, זה אשראי זול יותר, משקף את התקציב הנוכחי שבו זיהינו שיש הוצאות שלא באות לידי ביטוי מבחינת הערכים שלהם, העפנו, צמצמנו, ובסופו של דבר יוצא סיטואציה שהזוג, לא רק שהוא מצמצם את החובות שלהם ברמה כלכלית, אלא יש גם הכנסה פנויה של 2,400 שקל, שמביא את העתיד לוורוד הרבה יותר. רגע, אנחנו רוצים לציין בעין הנזפת בנו שאנחנו לא מציינים את השם. לא, זה חשוב. זה יעזור לנו לעשות הפניות. בסדר, אל תעצור אותך. הקיצר, אין בעיה. מה ההפניות הטובות עבורי? אתם זוכרים את ה-39%? זה הפניות מעולות. זה אותן משפחות שרוצות לעבור ממינוס לפלוס. אבל יש עוד 61%. 61% אנשים שמאוזנים, אבל מה שנקרא בקצה, אפשר לעבור לצמיחה. מי שההכנסה שלו הרבה יותר גבוהה מאשר ההוצאה, אפשר לעבור לעצמאות כלכלית. אפשר, מה שנקרא, לצמצם את הטווח עד להגיע לפנסיה ולצאת לזה הרבה יותר מוקדם. אז תודה רבה על ההקשבה ו...